תמיד ברגע שאתה מחליט שאתה מפספס יום עבודה, הוא מרגיש יותר טוב. אבל איך שהוא קולט איפה הוא נמצא, הוא מתחיל לצרוח. והדבר היחיד שמרגיע אותו אלה הצעצועים. אומייגאד, כמה ילדים נגעו בדבר הזה. תמיד הכל נראה לנו כמו מחלה קטסטרופלית, אבל הרופא יגיד, זה ויראלי. וישלח אותנו הביתה. אישית, אני מכיר כמה הורים שנותנים לילד שלהם סירופ ושולחים אותו לגן. לא חשוב שמות. אמא של יואב. פנק במדבקות, דוקטור. פנק, כל הזה, קח לך, תחזיק. תביא מדבקות, נו. אז מה אתה אומר על האישור לגן, דוקטור, לא?